המחלקה של החטיפים המלוכים, אז אנחנו נתייחס לכל מיני דברים שראינו פה. החטיפים המוכרים יותר, יש לנו בית ישראלי, במבה, באריזה גדולה, ממש בגובה העיניים. אפשר לראות שדווקא האריזה הקטנה יותר, שאפשר לכל באמת באופן מתון יותר לצרוך אותה ולחלק למנות, נמצאות למטה. מה שאנחנו רואים באמת ממש בגובה העיניים זה את החטיפים המוכרים. מה שאפשר לראות זה שהחטיף שהוא יותר פרו, קצת יותר תוספת חלבון, הוא נמצא גבוה יותר. לגבי ביסלי, כל החטיפים המאוד מאוד מוכרים, אנחנו רואים אותם ממש בגובה העיניים. אפשר לראות שאנחנו רואים חטיפים שהם יותר חדשים בשוק, ממוקמים נמוך יותר. ויותר מזה, חטיפים שאנחנו לא כל כך מכירים, נמצאים מאוד מאוד נמוך. מה שאנחנו כן רואים שבתחילת האגפים אנחנו רואים את החטיפים היותר מוכרים לנו, שאנשים יותר ייקחו כבחירה ראשונה כשהם נכנסים לאגף, גם פה וגם בצד השני. ודווקא באמצע האגף אנחנו רואים חטיפים שהם פחות מוכרים. אז כנראה שמישהו ייקח בתחילת האגף את מה שהוא רואה ברגע הראשון, מה שמגדיל את הסיכוי לקנייה לדעתי לפחות. בואי כמו שדיברתי, עוד מה שרציתי להזכיר זה העניין של מארזים, שגורמים לנו הרבה פעמים לצרוך הרבה יותר ממה שאנחנו צריכים. אנחנו רואים כאן 10 יחידות, אם מישהו רוצה צ'יטוס זה יהיה לו הרבה יותר משתלם, אבל לצרוך באמת חטיף עם הרבה מאוד נטרן. אולי הוא רצה יחידה אחת או שניים, יהיו לו 10 שבאמת בסוף כנראה שיצרוך אותה. ושוב אנחנו חוזרים לעניין של החטיפים שאנחנו פחות מכירים באמת למטה, והחטיפים שהם באריזות באמת קצת יותר גדולות, אולי פחות משתלמות, נמצאות למעלה. זהו בגדול, זה היה החלק שלנו.